היי, וואו, מה נראה לך שאתה עושה? מנשק אותך, לא טוב? לא, לא טוב. גילינו ביחד שתי דקות בערך. באיזה עולם זה נראה לך נורמלי לנשק מישהי שאתה בקושי מכיר? טוב, אז המגבות שם. אוקיי, ואתה אומר לי את זה כי? את בטח רוצה ללכת. מי אמר שאני רוצה ללכת? לא, אני קולט עלייך. מסתכלת עליי כאילו אני איזה בבון. ממש לא. חוץ מזה יש בבונים ממש חמודים. טוב, עכשיו אני לא מבין כלום. מה הסרט? זה שאני לא רוצה להתנשק עם מישהו שאני בקושי מכירה, לא אומר שאני לא רוצה להכיר אותו יותר. אותך. רצינית? רצינית מאוד. מה אתה בעלם? לא, סתם. אני אוהבת איך שאת חושבת. אני שמחה.